בוקר הלו. טוב, סימה בן קליף. בוקר טוב, מה בוקר שלומך? טוב. מה שלומך? ברוך השם, תודה. השבוע שיתפת אותי במשהו שהיה עם השופטת שפירה, ג'ויה, כן. ג'ויה שפירה, סקאפה. נכון, נכון. ומה הסיפור שלה? הסיפור שלה שהיא מההתחלה, שכשאוריה נגיעה בעצם למשפטים, היא כבר... איך אומרים, חרצה את גורלה של אוריאן, לא עניין אותה הוכחות, ולא עניין אותה עדויות שאנחנו הבאנו. היא פשוט החליטה מבעוד מועד להרשיע את אוריאן, למרות שהיא הרשיעה אותה בכלל בעבירה שבכלל לא יוחסה לה, שזה בכלל בטיחה בפני עצמה. אבל תמיד אמרתי שיש לנו קדוש ברוך הוא בשמיים, והכל, הכל... מסתדר, והכל מתהפך לטובה לאט לאט. מה הייתה, כשקראת הכתבה, והייתה כתבה גדולה יחסית, והעבירו עוד אירועים שהיא הייתה שפטה בהם, ומה הייתה המסקנה שלך? שמה, היא חרגה מתפקידה לגמרי? בוודאי, כי אם אנחנו מביאים עדויות, ואם אדון מוכתר עומד ונותן עדות ואומר לשופטת, שקציני משטרה בכירים יושבים ושותים אצלו קפה בבית, והיא מתעלמת מזה, מה צריך להבין יותר שהיה, שתפרו לילדה שלי תיק? וזה רק קמצוץ קטן מכל הסאגה של השנתיים וחצי שאנחנו עוברים פה. כלומר, הייתה לך כבר מסקנה שבאמת, אולי גם אם אמרתי, אולי יכול להיות שטעינו וזה לא נכון, ובאה הכתבה הזאת ופתחה את הכל בפני כולם בעצם. מה את מתכוונת לעשות עם זה? כרגע, מה שאני מתכוונת זה כמובן שוב להעלות את התודעה לאוריאן, שלא חשבו לרגע שהסיפור הזה תם ונשלם, הוא לא תם ונשלם, אני ממשיכה להילחם על הצדק, אני פשוט בין לבין, יש לי בין, שיצא מעזה לא מזמן, ויש לי בן שבצפון, אז אני עסוקה גם וגם וגם, אבל אני לא מתכוונת, איך אומרים, לעבור על סדר היום. כולם צריכים לדעת מי זאת השופטת הזאת, היא לא צריכה להיות שופטת. שופטת זה מישהו שצריך באמת לראות, לקרוא, ולא לקבוע מראש שהילדה שלי אשמה, שכמובן לא אשמה. אתם רוצים לפנות לבית המשפט העליון? כרגע לא. זה הערכה האחרונה שיש. נכון, כרגע לא. כרגע אני אתייעץ עם עורך דין פרק, שכמובן ייצג אותנו בכל התהליך האחרון שהיינו, ומה שהוא יחליט לנכון לעשות, אנחנו נעשה. סימה, בוקר טוב, ליאור שוורץ, מה שלומך? בוקר אור. סימה, את יודעת, אנחנו כשאנחנו מסתכלים אפילו בעשור האחרון, אוריאן עומדת בשורה אחת עם בנימין נתניהו, עם הרבה אישים אפשר מה שנקרא להביע תמיהה על ההתנהלות של בית המשפט. יש כאן איזושהי בעיה גם, אבל המערכת הזאת עובדת בצורה שהיא כנראה משתפת פעולה עם איזה אג'נדה, עם איזה משהו שהמדינה מנסה למנוע, והם רואים בקטע של ההליך המשפטי והצדק שצריך לעשות בו, איזה משהו שאמור לשרת את המדינה, ואם הוא לא משרת את המדינה, צריך כנראה לטפל שכן ישרת את המדינה. והמאבקים האלה כנראה שלא רואים בעיניים את אותם אנשים שזה הופך להם את החיים, כמוכם, שזה פשוט מזעזע את החיים ומשנה סדרי עולם, ומפרק את השגרה לחלוטין. השאלה שלי, למה לא ניסיתם להציג את זה? על זה לעבוד, על זה שיש כאן, כי זה מה שגם בנימין נתניהו עשה. הוא אמר, אנחנו ניסינו לעשות הכל. לא היה כלום. זה מה שאני גם אומרת, ואני אמשיך לומר את זה, אבל אם לאחר אירועי השביעי לאוקטובר, אנחנו כמובן הגשנו ערעור על ההחלטה של בית משפט השלום למחוזי, ולמרות אירועי השביעי לאוקטובר, עדיין החליטו לדחות את הערעור שלנו, זה אומר דרשני,
זה אומר שהמדינה מפקירה לוחמים בשביל שקט פוליטי. אמרתי את זה מהיום הראשון, ואני אמשיך לומר את זה, כי זה פשוט ביזיון, במיוחד לאור האירועים של השביעי לאוקטובר, עדיין הוחלט לדחות את האירוע של הבת שלי, זה בושה וחרפה וזה תעודת עניות למדינת ישראל. פשוט ככה. אבל אני ממשיכה במאבק שלי. השם של אוריאן לא ירד מהכותרות, בית המשפט לא ישכח מהר את אוריאן, וכל מי שידו תמונה בדייסה, סליחה, בתיק שתפרו לבת שלי, הוא לא התפטר מזה כל כך מהר במילים אחרות. התודעה של אוריאן תמיד תישאר שתפרו לילדה שלי תיק במקום לקבל צלש. כן, ייתכן מאוד שאתם מנהלים עכשיו את המאבק של הבאים בתור, שיהיו מסכנים אני תמיד אמרתי זה, אבל אני תמיד אמרתי שהיום זאת אוריאן ומחר זה בן או בת של מישהו אחר. אני תמיד אמרתי את זה. אבל לבוא ולהגיד שאוריאן חזרה לשירות, היא לא חזרה לשירות. זה שהיא חזרה לשירות, היא חזרה לשירות, אבל היא לא לוחמת. היא עד עוד מעט שנה בתפקיד, זאת אומרת שנה מאז שהחזירו אותה לתפקיד, אבל היא לא עושה כלום. אז לבוא ולתת בכותרות שהבת שלי הוחזרה לשירות, איזה שירות בדיוק? אם הבת שלי בשביל אוקטובר הקפיצה את עצמה לבסיס, להיות ולעזור לחברים שלה שנפלו, מה צריך עוד להבין כמה הילדה הזאת לוחמת משכמה ומעלה? מה עוד צריך לעשות בשביל להוכיח למדינה הזאת שיש פה לוחמים טובים, ובמקום להעצים אותם, פשוט מאוד תופרים להם תיקים. היא באה והציעה, אוריאן עצמה לבוא ולהיכנע, אולי להגיד, אמא תעזבי, אין לנו סיכוי, אני אקבל מה שיקבל ונמשיך הלאה. לא, לא. אוריאן תמיד אמרה שהיא הולכת עם זה עד הסוף. זאת האמת שלה, והיא הולכת עם האמת שלה. היא אמרה, והיא תמיד אומר, אני עשיתי את התפקיד שלי, לא אני בחרתי להיות שם, שמו אותי שם במחסום, אני הוכשרתי לדברים האלה, וכשאני הייתי צריכה את הגב, תקעו לסכין בגב. דרך אגב, מישהו יודע מה קורה עכשיו באימותים האלה שם? האם זה שינה משהו בהתנהלות? אני יכולה להגיד לך, אני יכולה להגיד לכם באמת עם יד על הלב, שהמון לוחמים, המון שוטרים, שנמצאים גם בירושלים, במזרח ירושלים, גם בירושלים ושומרון, שמודים ואומרים שאחרי הסיפור של אוריאן, בגלל מה שאוריאן עוברת, הם מפחדים. מפחדים לפעול. אז באיזה מדינה אנחנו חיים? שלוחמים צריכים לפחד שהם שמה יגיעו למחש? שמה יגיעו לבית משפט? מה זה? איפה אנחנו חיים? אני כל יום באמת נדהמת מחדש ומתביישת במדינה הזאת ומתביישת כיתומת צהל. וכשיש לי עוד שני ילדים לוחמים, אחד בגולני ואחד בצנחנים, ושקרוב משפחה, קרוב מאוד שלי, נפל מחת, לא מחת, סליחה, מגד גולני, לפני כחודשיים וחצי, נפל. אנחנו משפחה של לוחמים, משפחה של צבא, וזה התודה שהמדינה נותנת לנו. עכשיו להתחרות, כאילו בחדשות, זה קשה, כי הסיפורים הם איומים ונוראים, מה שקורה בתקשורת, אבל ראוי שיום אחד הסיפור הזה יהפוך לאיזה כתבה גדולה, לאיזה סדרה, לאיזה משהו, כדי שיבינו גם הציבור וייכנסו לזה ויבינו מה קרה, כי זה אסור לו שזה יקבה וידחק לאיזה פינה חשוכה, כי מישהו צריך לדעת מה קרה כאן. וזה בדיוק לכן רק דרך התקשורת וה נכון. לא, אבל גם אני עם הקבוצה שיש לנו גם בפייסבוק וגם בוואטסאפ, אני אמשיך. השם של אוריאן לא ירד מסדר היום. השם של אוריאן והסיפור של אוריאן ימשיך ללוות את מדינת ישראל עוד שנים, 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 שאף אחד לא ישכח מה הילדה הזאת עברה ומה אנחנו עברנו ועוברים עדיין. את יכולה לחשוב על זמן, מתי יקרה שתפנו לבית המשפט העליון בבקשה שהוא ידון בדבר הזה? אני אגיד לכם את האמת, אחרי מה שעברנו בבית משפט השלום ובמחוזי, אז לא יודעת אם בכלל יש טעם. כבר אנחנו הבנו לאיפה נושבת הרוח. אבל אחרי שקראת את הכתבה שהייתה השבוע, את לא חושבת שפתאום יש סיכוי?
לא, לא חושבת. אני כבר, איך אומרים, הכתובת כבר הייתה רשומה על הקיר מהרביעי לנובמבר 2021 באירוע של אוריאן, במשמרת של אוריאן. כבר, לצערי, רציתי להאמין שבית המשפט יעשה צדק. לצערי, בבית משפט במדינת ישראל כביכול אין צדק, וזה עצוב. אבל אני מפה באמת רוצה למסור תודה רבה לשר לוין, שבאמת היה לי, איך אומרים, קצת נחת לראות שלאט לאט אולי האמת צדק יעשה בדרך כזו או אחרת. עוד מילה אחת. האם פורסם איפשהו עדותה של המותקפת לכאורה? מה זאת אומרת? בבית המשפט. אבל היא טוענת שקרים. זה עלה בפייסבוק שלכם? בפייסבוק יש קטעים, אם אני לא טועה, אבל יש את הפרוטוקול. אני חושב שצריך לעלות את זה, ואז לראות כמה זה תלוש. אני בעצמי העליתי קטעים מהפרוטוקול שהמוכתר, שהוא כביכול האבא שלה, שהוא נתן עדות במחש על האירוע, אבל הוא לא היה באירוע. אז איך מחש קיבל עדות שלו? והוא גם היה מתורגמן של הבן שלו במחש. זה לא יותר מדי צירוף מקרים, כל הקומבינה שעשו פה? מה, חסר מתורגמנים מבחוץ? אמרת את המילה הנכונה, קומבינה, וזה לכן מה שקרה שם, כדי שחס וחלילה המוכתר של ירושלים לא יעשה להם בלגן. בדיוק, ואני מבטיחה לכם, אני אומרת לכם בפה מלא, שאם היה מדובר בתושבת מזרח ירושלים, סתם מישהי לא בת של המוכתר, הסיפור הזה לא היה קורה, אוריאן לא הייתה עוברת את מה שהיא עוברת, נטו בגלל שהיא נפלה על בת המוכתר. פשוט זה מאוד. זה הבנו אותו כל הזמן שהיינו עם כל השלבים של המקרה הזה, אבל אוריאן אמורה להשתחרר בכלל? אוריאן כביכול חתומה על 5 שנים, אז עברו כבר שנתיים. אוריאן כרגע ממתינה לתשובה, שגם פה משחקים איתה מחלקת משמעת, אמש, היא פנתה והיא קיבלה המלצות שהיא יכולה לחזור לשטח, שאין שום סיבה שהיא לא תחזור לשטח, וגם פה משחקים איתה, כנראה שהמוכתר גם לא רוצה לאשר לה לחזור לשטח. אז כן. זה עוד מאבק שאנחנו סביר, מנהלים. סביר. אנחנו מנהלים עכשיו את המאבק הזה. אולי נתנה אותו לא למפכ"ל הבא. המפכ"ל הבא. אני חושב... זה יראה, בינתיים הילדה שלי ממתינה כבר עוד מעט קרוב לחודשיים לתשובה. היא בסך הכל מבקשת לחזור, עם המלצות שהיא יכולה לחזור לשטח, וגם פה משחקים איתה. אז עוד מאבק קטן שאנחנו התחלנו לנהל עכשיו. אני מקווה שאותו תנצחו גם. אמן, ותודה רבה על הזמן ועל האכפתיות שלכם. סימה בן קליפה, תודה רבה לך, שיהיה שבת שלום. תודה רבה לכם, שבת שלום. אמן, תודה רבה. להתראות, ביי. שלום הגנרל מייקי טדגי. תגידו לי, מה יהיה עם המדינה הזאת? מה יהיה? מה קרה לך? מה קרה? מתחילים בת מוכתר, שיזרקו אותה קיבינימט המוכתר הזאת, ונגמר הסיפור. זה לא היא, זה אבא שלה. אבא שלה הוא מוכתר של ירושלים. שיזרקו גם אותו. גם אותו. אנחנו רוצים שיזרקו אותה מצידי. צדק, יש רק בכוכבים. לתהום ובמעמקי הים.